באמת לפי מפה, אלא ממש לראות את הדרכים ואת הבניינים. כתבנו אביב פרנקל על הדור החדש של ה-GPS. טוב, אורי, נצא לדרך? מלון המלך דוד זה טוב. אחלה. רחוב דוד המלך, נכניס את מספר הבית, 23, בוצע, ונגדיר אותו כיעד. GPS הוא כבר מזמן לא דבר חדש. כולנו מכירים את תוכנות הניווט הלווייניות שמכוונות אותנו בדיוק איך להגיע ליעד. המשך במסלול השמאלי. אבל להבדיל מה-GPS הישן שהראה לנו כביש דו-מימדי וחיצים, מהפכה הבאה שבאה כמובן מישראל היא GPS, תלת-מימדי. אז מה אנחנו רואים פה? בעצם, רגע, שני הבניינים האלה פה? זה בדיוק מה שעברנו עכשיו. וואלה. זה שני הבניינים שעברנו עכשיו. הפיתוח החדש של חברת נאבנגו מאפשר לכם להתמצא במרחב הרבה יותר טוב. במקום לראות סתם מפה, תוכלו לבקר ממש במקום אליו תרצו להגיע, בין אם אלה מגדלי עזריאלי, הכותל או כיפת הסלע. כל בית במדינת ישראל ממופה בגרסה הזאת. כל מבנה? כמעט. הכור בדימונה לא ממופה. הבנתי אותך. גם לא המטה של המוסד. גם לא המטה של המוסד ועוד כמה מקומות שאנחנו לא נדבר עליהם. החברה הישראלית שפועלת במקביל מהרצליה ובודפשט נחשבת לסיפור הצלחה פנומנלי. היא הוקמה רק לפני 3 שנים, אבל כבר בחודשים הקרובים היא אמורה להפוך ליצרנית תוכנות הניווט המובילה בעולם. זו הפעם היחידה והראשונה בעולם שרואים מערכת ניווט עם תלת מימד מלא. כל תוואי הגובה, טופוגרפיה מלאים, כל המבנים, כל הבתים. מנוברס. left, straight and right. ישראל היא המדינה הראשונה שתמופה מאלף ועד תף. ואם תהיתם איך זה עובד, Still multi-carriageway with physical barrier. 5 מכוניות כמו זו שבה נוהג עכשיו עודד, נוסעות בכל כביש, שביל או צומת, מצלמות, ממפות ומתעדות כל פינה. One way out, left right. Now. בשנה הבאה החברה מתכוונת למכור לפחות 20 מיליון תוכנות ניווט תלת-מימדיות בכל העולם. ואם למפות את ישראל נראה לכם מסובך, תחשבו מה זה לתעד את כל העולם בתלת מימד. זהו, הגענו. הגענו למלון המלך דוד. איך דני מבסוט. לי יש אחד כזה, אני משתמש בו מהאמבטיה אני לא יודע הרי שום דבר, אם יעקב היה פה אומר שבלי זה אני לא זז. יפה. טוב, דני עוד מעט כמובן נהיה איתך עם המזג אוויר, ובוא תראה מה עוד יש לנו כאן בהמשך.